היי, שלום, מה העניינים יפעת? מעולה, איזה כיף לראות אותך, מה שלומך? טוב מאוד, גם אותך, איזה כיף. ממש תודה לך שפינית את הזמן. יפעת קדם כאן, למי שלא מכיר, כבר תציג את עצמה, עושה עבודה מדהימה. ורציתי לרגע לדבר איתך בשביל אנשים שחושבים על התחום של מוצרים דיגיטליים, קורסים אינטרנטיים, כי את עשית ועושה את זה בגדול ובהצלחה ובעבודה ממש ממש מעוררת השראה. אז הנה הזדמנות ללמוד ממישהי שעושה את זה הלכה למעשה ולא מדברת דיבורים. אז תודה, קודם כל. אז אולי זו הזדמנות להודות לך בתור התחלה וככה לספר אולי את הסיפור שלנו מההתחלה, והסיפור היה שאני ואתה נפגשנו לראשונה, קודם כל קיבלתי ממך מיילים על חופש מעסיק, כבר ראיתי לפני שפגשתי אותך, ואז נפגשנו בשולחן ליד השולחן של קורס יציאה מחובות אצל גיל אורלי המופלא, ושם בעצם נפגשנו לראשונה, ולרגע היה ככה חיבור וקליק ועניין, וכל אחד הלך אחר כך לעשות את העבודה שלו עם היציאה מהחובות שלו. ובאמת בתוך המקום הזה אני עשיתי תהליכים מאוד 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 גדולים. אני מפרנסת לבד, הסיפור שלי, להתחיל מהמקצועי, להתחיל מהסיפור האישי. מה שאת רוצה, ספרי. הסיפור שלי היה שבעצם אני מפרנסת יחידה, אני מגיעה מתחום של, אני מומחית תודעה, זה מה שאני עושה, אני מאוד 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 טובה בעצם בלהבין איך להצטיין בכל תחום כשהמרכז הוא האדם, איך לחיות את החיים הכי טובים שיש, איך הכי להיות אני, איך לגלות כשיש לי כלים של, אני משתמשת ממש בכלים הכי מתקדמים מתחום המדע, מתחום הרוח, אני עוסקת אני באה מתחום של נגישות מודעת לתת מודע, אני עם 2 תארים בהצטיינות, כל הדברים האלה ככה עמדו לרשותי, כשבעצם בנובמבר, כשאנחנו נפגשנו בנובמבר לפני שנה וחצי, אני מגיעה למינוס 70,000 בחשבון הבנק, בחיים שלי לא הייתי במינוס לפני, אני מפרנסת יחידה, כאילו רגילה להצליח במה שאני עושה, מנהלת עסק שבאמת 13 שנים מפרנס אותי בהצלחה גדולה, ובאמת אני מאוד אוהבת את מה שאני עושה, אני מאוד טובה במה שאני עושה, והמינוס הזה בא ללמד אותי משהו, ואם אתה שואל אותי ככה מה לדעתי הוא בא ללמד אותי, הוא בא לעזור לי לגדול, ולקחתי את זה בשתי ידיים, ומתוך התאומות אמרתי יאללה, מינוס 70 מעולה, כמו שאני הולכת לעשות מהמינוס 70 לאפס, אני אעשה מהאפס למאות אלפי שקלים ולמיליונים, ובמקום לספר לעצמי שאני כישלון, או את כל הדברים שאמרו לי שמי שאין לו כסף הוא כל מיני דברים, אני מחליטה לספר לעצמי שאני טייסת ושאני מצטיינת, ולהגיד לעצמי וואלה, אני רק צריכה את המרחב הנכון, ואני הולכת לטוס. איזה השראה. מה? איזה השראה, כבר רק בשביל זה היה שווה את השיחה. ובאמת מהמקום הזה מפרנסת יחידה, ילדים, אני אימא לתאומים, היום הם בני 4 וקצת, אבל אז הם היו בני 2.5, עוד אפילו לא היו שעות שינה, לא שעות שינה ולא שעות פנאי, אני אומרת לעצמי וואלה, גיל אורלי אומר 3 יעד אחד ב100 ימים, אני הולכת להשיג לפחות 3 שגיל אורלי שם, ואני באמת תוך כדי הקורס משיגה את כל 3 היעדים שגיל מניח לפתחנו, ויוצאת גיל, אני רק אומר למי שלא מבין את ההקשר, את היית גם בתוכנית, לפני שעוד היית בתוכנית שהיית בתוכנית של גיל אורלי שקשורה לבנייה של ביטחון כלכלי, נכון? ויש חופש כלכלי, כן, מעולה. ובעצם לפני זה הייתי זאת אומרת, אני סוליסטית, אני תמיד עבדתי לבד, גם באמת חמסה מלח שום בצל, כמו שאומרים, מאוד הצליח לי, אני באמת טובה מאוד במה שאני עושה, והפרנסה הגיעה. זהו, ואז בתוכנית הזאת, בינואר אני בשיא שלי במינוס 70,000, בשיא המינוס, ובאפריל החשבון כבר באמת עם הלוואה מקרן שלום מתאפס. ובעצם אני מתחילה להבין נושא של התכנות כלכלית, אבל מה שקורה לי הרבה יותר מעניין זה כל השינוי התודעתי, שזאת המומחיות שלי, והוא לוקח אותי לגבהים חדשים. ובתוך השינוי התודעתי הזה אני מבינה שאני מקבלת מסר נורא חשוב שקשור להירשמות שלי לקורס שלך, ואני מקבלת מסר שמראים לי שהסיפור הגדול של שפע דורון הוא לא כמה אני מקבלת, אלא הוא כמה אני נותנת. ואז אני הולכת, יש לי דיבור עם הלמעלה, גם עם הלמעלה, ואני הולכת הצידה ואני אומרת, רגע, מה קורה? כל מי שמכיר אותי יודע שיגיד לכם שאני נותנת 120%. אני ידועה בתור נתינה טוטלית.
הם נורא צחקו שם למעלה והם אמרו לי, כן, את נותנת 120%, אבל 110% שלך. וואו. כלומר, מה שהם הראו לי, שבגלל הפחדים שלי, בגלל המחסומים שלי, צמצמתי את עצמי, ולא נתתי את ה-120% שלי. ואז בתוכנית של גיל אורלי אני מומחית תודעה, אני רואה את הקורס שוב כדי להיות שם עבור האנשים שאני מלווה, גיל אורלי מדבר על חוק ההיפוך, והוא אומר וואלה, חוק ההיפוך שאשתו אמרה לו, זה כך משהו שאתה עושה, תעשה לגמרי הפוך. ואני אומרת וואלה, המשהו שאני עושה ואני הולכת לעשות הפוך לגמרי, זה אני מבלה שעה בחודש מול מחשב. היה לי אנטגוניזם ואין לי בעיה עם מחשב, אין לי בעיה עם טכנולוגיה, בזמנו הקמתי אתר אינטרנט שלי לבד, אלא הייתה לי התנגדות שאמרה מסכים מרחיקים אנשים מאנשים, והייתה לי התנגדות שאמרה שהסיפור הגדול שאני שומעת אותו מהמון, גם היום כשאני כבר בעצמי מציעה קורסים דיגיטליים, זה הפחד מזה שזה מרחיק אחד מהשני. ולי היו שם מלא מחסומים, זה מרחיק אחד מהשני, אין לי כוונה לבזבז את הזמן שלי מול מחשב ומול מסך, יש לי אנטגוניזם לזה, אני רואה איך זה מנתק אנשים, וסיפורים מכאן עד הודעה חדשה, כשבעצם אחת ההחלטות שקדמו, שהגיעו מהתוכנית של גיל, זה שיש לי למה מאוד חזק של איזה חזון אני רוצה לחיות עם הילדים שלי, ואת החזון הזה החלטתי שאני הולכת לממש אותו, והלמה המאוד מאוד חזק הזה נותן לי כוחות, ומתוך הלמה הזה אני אומרת, אני יודעת שאני אשיג את זה, ואחד הדברים שקורים בתוך הסיפור הזה אומר שאני רואה אנשים שעשו את זה ועשו את זה בגדול, ואני אומרת לעצמי, יפעת קדם, את סיימת לספר תירוצים. יש לי תלמידה עכשיו בקורס מדהימה, ענת מיטל, מומחית, שהיא אומרת, אני לא רוצה שהחיים שלי ייראו כמו ערימת התירוצים שלי. אז עכשיו אנחנו, כל החבר'ה שלי בתוכנית והתלמידים שלי, כל פעם שאנחנו שמים לב שאנחנו מתחילים לספר סיפורים, אנחנו אומרים, אני לא רוצה שהחיים שלי ייראו כמו ערימת התירוצים שלי, ובאותו רגע אנחנו מפסיקים לתרץ תירוצים. ואני אמרתי, זהו זה, אני יודעת, יש אנשים שעשו את זה ועשו את זה ובגדול, ואני הולכת לעשות את זה, אני סיימתי לספר למה לא ולתרץ. ואז אני מחליטה שהשינוי שלי והמהפך זה במקום שעה בחודש מול מחשב, 3 שעות ביום. ואני פוגשת ידיד, וברור לי שהכיוון הוא קורסים דיגיטליים, ואני פוגשת ידיד שלי שאומר, ברור, תעשי ותעשי לבד, את לא צריכה אף אחד, ואני חוזרת הביתה ואני אומרת, אני כן צריכה, ולו את המסגרת התומכת, ואז באותו ערב נדמה לי, אתה יודע, גם כבר הכרנו, וכבר השם שלך היה לי ככה בזון, אבל נדמה לי, אחרי זה חברה אמרה לי, אני שלחתי לך את הלינק, לא היה לי, בכלל לא, זה, אני נרשמת לוובינר שלך, ותוך כדי הוובינר זה ברור לי שוב שאני רק צריכה מסגרת תומכת, ושזהו, ושהשמיים הם הגבול, כששוב זה אוקטובר, בעסק שלי זה עסק של גלים, ואותו עוד פעם אין הכנסה שוטפת ועוד אין עוד מחסנים, ואז אני אומרת שהגיע הזמן לעשות, וזה מה שדוחף אותי בכלל לסיפור הזה עם גיל ואליך. הוובינר שלך מתרחש ואני מתרשמת מאוד, וזהו, ואני יודעת שזה הדבר הנכון, ואני הראשונה בערך לדעתי שנרשמת, בקלות, כי אני יודעת שהכסף הזה שאני משלמת יחזיר את עצמו פי הרבה מאוד מאוד מהר, וכמו שאופייני לי כמישהי מומחית תודעה ומומחית הצטיינות, אני אומרת לעצמי, זה ביני לבין עצמי, זה לא שיח עם מישהו אחר, דורון אומר מוצר אחד ב-60 יום, יפעת קדם הולכת לעשות, אני הולכת לעשות את ההתחייבות שלי, לפחות 2 מוצרים ב-60 יום שיוצאים. ככה זה ההתחלה, כשבעצם בסופו של דבר המוצר הזה, 2 מוצרים התחלפו למוצר דגל, ובעצם תוך כדי הקורס שלך או טיפה אחרי, מתי הקורס הסתיים? אני בפברואר כבר התחלתי את הקורס, מכרתי קורס דגל, שאולי נסביר מה זה קורס דגל. עשית את זה תוך חודשיים וקצת, משהו כזה? כבר בעצם מכרתי אותו ב-26 בפברואר, כבר התחלתי קורס שנמכר, 17 כרטיסים על קורס שלא היה קיים, כמו שאתה לימדת. אז עכשיו אולי טיפה נעט ונתווך למי שלא בקיא בשפה שלנו, קורס דגל וזה. מגניב, איזה יופי, מדהים. אז קודם כל ממש מעניין, מרתק, והקורס דגל, למי שלא מבין מה הכוונה, אז קורס דגל בדרך כלל זה ביטוי להגיד שמדובר בקורס שהוא לא איזה קורס כזה שגר ושכח ב-300 שקלים שאנשים עושים לבד, מדובר בתוכנית משמעותית שמעבירה אנשים תהליך גדול, לרוב ולקורסים שלוקח זמן לממש אותם יותר מחודש, ולרוב ולקורסים של אלפי שקלים, שהעלות לצרכן. אז זה מה שזה אומר ככה פרקטית. אז בעצם יצאתי עם תוכנית דגל,
שאחד הדברים בתוכנית דגל זה שיש לה שוב מטרה ספציפית. מה בתוכנית דגל שלך המטרה עבור אנשים? בעצם, זה בעצם, מה שבעצם עשיתי זה, אני 13 שנים מטפלת, שהסיפור הגדול שלי הוא שאני מאמינה ויודעת ומרגישה שאנשים יכולים לחיות הרבה יותר טוב ממה שהם חיים ולממש את הפוטנציאל שלהם, והתוכנית שבעצם פיתחתי על סמך הצלחות, אלפי הצלחות מאוד מאוד יוצאות דופן במהירות שלהם, בדיוק שלהם ובהיקף שלהם. אני 13 שנה מטפלת, ופשוט ראיתי הצלחות יוצאות דופן, וכל הזמן הזה בעצם לא הצלחתי לפתח את זה לכדי, לא הבנתי מה אני עושה, ידעתי לעשות את זה, אבל לא ידעתי להסביר לאנשים איך אני עושה את זה. ובעצם זה תהליך שהתחיל טיפה לפני שהצטרפתי אליך, הוא התחיל בעצם בדצמבר עם ההרצאה הראשונה שלי כבר אצל גיל אורלי. בעצם ירד המודל כמודל שלם, מודל שנקרא טיסת התודעה 233, ומה שהוא מאפשר הוא בעצם משתמש במכלול מאוד מאוד גדול של כלים, מכלול מקיף של כלים, שבעצם מאפשר לי לזהות מה באמת אנשים רוצים ולאן הם רוצים להגיע, לא רק מהמודע אלא גם מהכלים שיש לי של התת מודע, ואז להסביר להם בכל רגע נתון על באיזה חלק מהמודל להשתמש כדי להגיע. האם להשתמש בנושא של פעולה, האם להשתמש בנושא של להבין מי אני, האם להבין מי הם תנאי הדרך. ומה שקורה זה שמגיעים אנשים שהם מלאי פוטנציאל, ויוצאים אנשים שהם יעלומים מכוונים, הם מחזיקים את ההגאים של המטוס שלהם, והם מכוונים למטרה המדויקת ולא למה שהמוח מספר, וההצלחות הן פשוט יוצאות דופן, גם במהירות וגם בהיקף, ואותי זה מרגש, כי מה שקורה זה שאנשים באים עם מטרות, כמו הייתה לי מישהי שבאה עם מטרות של, היא נרשמה לקורס נדל"ן מאוד יוקרתי, אבל היא לא הצליחה לעשות בו כלום, היה לה תקיעות, ואז היא באה כדי להזיז את התקיעות הזאת, כשבעצם גילינו שהסיפור הוא לאפשר לה להיות בעוצמה הפנימית שלה, ואז הנדל"ן נהיה סיידס אפקט, על הדרך היא אומרת לי, כן, קניתי דירה בארצות הברית היום, ועובד איתי עכשיו אחד המנטורים הכי גדולים בארץ כשותף, כאילו, והיא אמרה לי, אבל יפעת, איפה זה היה לפני? איפה זה היה לפני? וברגע שאנחנו מצליחים לדייק באמת את מה האדם רוצה, ואז נותנים לו את כלי הפעולה הכי מתקדמים ממכלול מדויק של אמצעים, זה פשוט מרגש, ופשוט אנשים קוראים דברים מאוד מאוד מרגשים. אז זהו, זה קורס באמת רציתי לשאול אותך על זה, כי יש את התוצאות המספריות, אולי עוד רגע נגיד גם מה קרה אחרי, אבל מעבר לתוצאות המספריות, בעצם את אומרת שיש אנשים שזה נושא אימפקט מדהים על החיים שלהם, ומעניין אותי לדעת איך זה בתור מישהי שעכשיו יש לה קורס דיגיטלי, תוכנית דיגיטלית, איך זה, איך ההרגשה, ומה זה עשה לראות את ההשפעה שיש למוצר דיגיטלי על אנשים. זהו, אז אני אגיד, אני עובדת בתחום שהוא מאוד, אני תמיד, זאת אומרת, אני ממש מודה על זה לאלוהים או לשם יתברך או לכל אחד, אני באמת יכולה להגיד שיש לי מתנות מאוד גדולות של להיות משמעותית ולעזור לאנשים, ואני עושה את זה כבר המון שנים, ב13 שנה האחרונות בכובע הזה, ולפני זה בכובעים אחרים, יש לי שם מתנה של היכולת לעזור לאדם לגעת בו, ולעזור לו לזרוח ולהיות היעלום שהוא, וגם כפועל יוצא, כפועל מתמשך. הדבר המדהים שקרה עם הקורס הדיגיטלי, שבאמת ככה, המסגרת המדהימה שאתה נתת, ואני אשמח שנדבר על זה אחר כך, אפשרה לי, קודם כל, היא שברה לי את הדבר הכי גדול, את הפחד הכי גדול שהיה לי, כי אם הפחד שלי היה שהמסך ינתק אותי מאנשים, מרגע שהתחלתי את התוכנית הדיגיטלית, כמות האנשים, כמות הקשרים וכמות ההשפעה הישירה, והאנשים שאני נוגעת בלב שלהם, ושאני גם פוגשת, כי הקורס שלי הוא גם דיגיטלי, הוא גם פרונטלי, יש בו המון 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 רבדים, היא פשוט, אין בכלל מילים לתאר. זה לא רק, זה אפילו לא הפוך על הפוך, זה בכלל מסרט אחר. זה פשוט מדהים כמה אהבה נכנסה לי לחיים, גם לחיים האישיים שלי, כמה מגעים אנושיים, כמות המגעים האנושיים שגם לפני זה הייתה, זה פשוט לא יאומן, בעשרות מונים. וזה דבר מדהים, כי באמת הפחד הכי גדול זה זה. הדבר השני שקרה זה שבאמת, דורון, זה הכי גדול, אבל עכשיו מטורף, שהקורסים הדיגיטליים שוברים את הרעיון של זמן כסף. זאת אומרת, וזמן השפעה.
כי הרעיון הזה שאני כל כך משמעותית לאנשים עם סרטון שצילמתי, כשאני על ההליכון בחדר כושר, או אתה יודע מה, או פוגשת, או עושה עוד טיפול או עוד קורס, זה וואו. זאת אומרת, כל החשיפה הזאת לפני זה גם היו לי, לא, מה שקורה פה הוא ביני לבין המטופל, הוא ביני לבין, כאילו היה לי כל מיני תפיסות קדושה על טיפול, שאני לגמרי בהם, רק שיש שם עוד אפשרויות. כן. וזה מאוד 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 מעניין, וגם באמת הרעיון הזה שזה שובר זמן מרחב, גם בכסף, אבל גם ביכולת הנתינה, היא מדליקה. כאילו זה בא בד בבד. איזה מרגש, אני ממש מתחבר לזה, ואני אשתף שבמקרה יוצא שאנחנו עושים את השיחה הזאת, ממש כמה ימים בודדים אחרי שהיה לי יום, ברמה האישית, לא משנה כרגע מה הסיפור, היה לי יום מנחוס ממש, פשוט היה לי יום שממש כזה הוציא אותי מאיזון לגמרי, ופשוט ככה אינטואיטיבית הלכתי לפייסבוק וכתבתי לאנשים ממש בשקיפות, כאילו שיש לי יום כזה ושאני צריך, אני מרגיש היום שאני צריך חיזוק מבחוץ. ואם מישהו מוכן לכתוב לי איזה משהו טוב כזה, שציתי ככה, ואני הייתי בשוק, אני עד עכשיו עוד מעכל את זה, מכמות האהבה והפרגון שקיבלתי, שהייתה הרבה מעבר למה שציפיתי כשכתבתי את הדבר הזה, מה שהדהים אותי, למה אני אספר את זה עכשיו? כי ראיתי שכמות מטורפת מהאנשים שכתבו שמה, ואני מדבר על המון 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 עשרות פעם אחרונה שהסתכלתי, זה היה כבר לכיוון 200 או משהו כזה, לא זוכר, 100 ומשהו הרבה. אז זה היה המון המון תלמידים מקורסים דיגיטליים שונים לאורך השנים. וזה מדהים, האפקט של האפשרות לתת להרבה, וכמו שאמרת קודם, נתינה היא זאת שמביאה בסוף את הקבלה, בין אם זה כלכלי או לא כלכלי, מבחינתי זה היה שווה הרבה יותר מכל כסף הדבר הזה. זה מאוד מרגש מה שאתה מספר, ממש היה לי ככה צמרמורות של התרגשות בגוף, אז גם תודה על השיתוף, וגם אני חושבת שזה גם, הדבר הזה שגם היה לי מחסום שם, פייסבוק, וכאילו, והדבר הזה שהיום אני מבינה, וכל הזמן היה לי סיפור שאין תחליף לקשר אנושי, זה נכון שאין תחליף לקשר אנושי, רק שזה לא תחליף, זה עוד אמצעי, ואני חושבת שהדבר הזה שכל כך הרבה אהבה יכולה להיות לא תלוית זמן, מרחב, מקום, ואפשר לחוש אותה, כי האהבה היא אמיתית, וזה מקסים מה שסיפרת. מגניב. כן, זה ממש מרגש בטירוף. אז יש את ה... רגע, מסר לחיים בהקשר הזה, שאתה יודע, אני בדיוק בנושא הזה של חשיפה, ואני מתעסקת בזה עכשיו הרבה, ואני חושבת שהסיפור הזה שכל פעם שאדם מביא את עצמו בסביבות בטוחות, אז כאילו החגיגה היא כל כך גדולה, ואני פשוט מאחלת לנו, ואני היום במקומות האלה, כי סביב טיסת התודעה נבנית קהילה יוצאת דופן באנשים ובאטיות, וגם יש המון המון קשרים ממשיים שהתוכנית שלי היא מובנית לייצר קשרים, בסדר? היא מנטורית והיא מובנית להשתמש להיעזר אחד בכוח של השני, אז נוצרת קהילה מאוד יוצאת דופן בתרבות הקהילתית שלה ובמה היא נותנת, אבל הדבר הזה שנבנה לנו קהילות שהן בטוחות והן מרגשות והן תומכות את המקומות שאנחנו מאמינים, והמנוף של זה והאפשרות רק להיות אנחנו, להביא את הלב באומץ הזה שהיית צריך לחשיפה, ושכשעושים את זה בסביבות טובות, אז תמיד יש שם רווח, ולא יודעת, זה מרגיש לי איזה מסר שאני ככה מאוד מתרגשת. תודה. ואז סיפרת ככה על הסוץ הזה, האנשים ועל ההרגשה, איך זה ברמה היותר פרקטית, זאת אומרת שנרשמו 17 אנשים, לפני שהמוצר היה קיים, שזה אני רגע אגיד בסוגריים, אחד הדברים שאני מעודד אנשים, לא לכל אחד ובכל מקרה זה מתאים, אבל בדרך כלל, גם אני עושה תמיד ככה וגם רוב התלמידים שלי, בונים את הסילבוס עצמו, את התוכנית והכל, אבל עוד לא יושבים ומקליטים את כל התכנים מראש, כי בדרך כלל שעושים את זה ככה זה גם נמרח וזה גם פחות מחובר לשטח, וגם אני עוד לא בחרתי, אני עכשיו אשקיע שבועות או שעות או ימים מהחיים בלי שאני יודע אם זה עובד, לכן קודם מוכרים את זה, והכל שקוף על השולחן, שהתוכנית היה מיום מחזור ראשון ובונים תוך כדי, ואנשים אפילו מבסוטים, שמחים על המסר הזה, אנשים לא אומרים לעצמם, מה רגע, זה עוד לא קיים, ההפך, הם מבינים שמוכרים את מחזור ראשון, ושבעצם יש להם הזדמנות להיות שותפים בבנייה של זה, מה שאומר שזה יהיה יותר מדויק לצרכים שלהם ויותר מחובר לשטח ולקרקע. אז זה הרעיון, ואז זה מאפשר לקבל מימון מראש על המוצר עוד לפני שהוא קיים, ולצאת בביטחון כלכלי
לבנייה שלו, במוטיבציה כלכלית וגם במוטיבציה של יאללה להקליט את השיעורים, כי יש לקוחות שמחכים להם, אז זה כבר לא הולך להימרח עכשיו חודשים, זה יקרה בקצב טוב. אז זה הקונספט, וזה אני מבין פלוס מינוס מה שעשית? כן, אני אגיד כמה דברים. אחד, זה דורש המון אומץ, ואני חושבת שהעידוד שלך, כאילו באמת הרעיון הזה שכאילו וואלה, דורון עשה, כאילו יש אנשים שיודעים, הרעיון הזה של לראות אותך מספר שעושים את זה, אז הוא אמר לי וואלה רגע, גם אני יכולה. הוא נתן לי אומץ, כי צריך המון אומץ. דבר שני, לי כן הייתה כיוון, זאת אומרת כן היה מודל ותוכנית. כן, חייב להיות, זה לא למכור משהו שעדיין יש לי המון אנשים, המון תלמידים שלי לאורך השנים, שמעריכים ואוהבים. זאת אומרת, נורא התפלאתי שכאילו, ובאמת עשיתי מחיר מאוד ידידותי למשתמש, כמה אלפי שקלים, אבל מאוד ידידותי ביחס למה שהם קיבלו. זאת אומרת, שזה טיפ אגב למחירה פעם ראשונה, לתת הנחה משמעותית למחזור ראשון. זאת אומרת, הייתי מאוד מאוד רגועה לגבי זה, שהם מקבלים הרבה יותר ממה שהם נותנים, כאילו ממה שהם שילמו עליו. וגם הם ידעו, זאת אומרת, היו יוצאים אישיים שלי, היה, בקיצור, זה היה תוכנית מאוד מאוד עשירה. זהו, ובאמת, כשעשיתי את הכנס הראשון, את הכנס הפרונטלי הראשון, שאלתי אותם למה נרשמתם לקורס, הם אמרו לי יפעת. כאילו, הם לא אמרו, הם כתבו, זה היה דפים שכתובים, וכאילו, יפעת, כאילו, שזה היה די מרגש, זה היה די מדהים, מה שאגב, במחזור השני של המחירה שעשיתי כבר, זה היה כבר סיפור אחר, כי כבר פתחתי החוצה, אבל זהו. ובעצם זה בדיוק מה שאתה אמרת, אחד המחקרים שאני מביאה אותם בתוך הקורס שלי זה על דחיינות. יש מחקר מאוד מעניין על דחיינות, ואחת ממשתתפות התוכנית ענת ואני צילמנו סרטון על דחיינות, ומאתרים דחיינות על פי ספר נפלא שיש, ספר שמפענח דחיינות, האם אתה דחיין, ואז הוא נותן כלים לפתרון. אחד הדברים הוא שאחת הנקודות הקושי שלי זה לשבת ולצלם ולכתוב. אני זיהיתי את זה לפני שהתחלתי את הקורס שלך, שאני יאללה תן לי במה, אני מדברת, רק כאילו, אבל לשבת ולעשות עבודה זה באחד ממבחני האישיות זה נקרא המנהלן, העבודה אפורה קשה, וואלה, זה היה אחת המניעות שלי. ובעצם הדבר הזה שאתה מספר, הוא בעצם אמר, רגע, יש לי אנשים, יש לי מחויבות, עכשיו אין לי ברירה. עכשיו, זה היה קריאה. כי אני מדברת על קורס של 7.5 שבועות שצילמתי שבוע ראשון שלו במהלך הקורס שלך, זאת אומרת היה לי חומרים של שבוע ראשון, ובעצם זה היה הסיפור, איך כל שבוע אני פותחת להם חומרים ומקליטה חומרים. עכשיו התייחסתי לזה כמו לטירונות, הייתי מאקית בצבא, אז אמרתי לעצמי טירונות וקורס מאקיות, כאילו חודשיים לא ישנים, חודשיים לא, וזה אגב רק בשביל להגיד שזה אפשרי, זה אגב גידול ילדים. בסדר? ילדים ש80% מהזמן הם עליי, ורק כאילו, זאת אומרת, צריך להבין שאם יש רצון, יש יכולת. אם זה היה קשה, כן. היו לילות שסיימתי פה ב6 בבוקר, ואז חתכתי סלט ולקחתי אותם לבית ספר, והיו לא מעט ערבים כאלה במחזור הראשון. מצד שני, ידעתי שזה מאמץ מרוכז שבונה את עצמו, ושאחר כך ייראה אחרת לגמרי, לא ידעתי עד כמה. כאילו, הנינוחות של מחזור שני, כשכל החומרים מצולמים, זה וואו, זה וואו, וגם כבר המוח נכנס אגב דורון, שזה מרתק למוד של גדילה. כאילו וואלה, התפנה עכשיו זמן, כי כאילו כבר הייתי, וואי, עכשיו אני בונה את הדבר הבא, מכניסה, כאילו המוח חזר לי למוד, למידה ויזמות, גם מהקורס כבר של גיל אורלי, וגם עכשיו, כשבעצם הייצור חומרים, ההשתלטות על תוכנות, המדליק, כאילו, איזה מגניב. זה כזה כיף להיות בעשייה ולהגדיל את היכולות, וזה הרבה מעבר לרק, אוקיי, יופי, יצא לי קורס דיגיטלי. כן, גם יצא לכם קורס דיגיטלי מדהים, ותמכרו אותו ותגלו דברים ממש ממש מגניבים. אבל המפגש עם עצמי, ומה זה מאפשר לי, הוא חגיגה בפני עצמה. איזה כיף. יש. טוב, זה היה אחד טוב. מסר חזק. מגניב. אז בעצם היה את המחזור הראשון, אמרת 17 אנשים, נכון? כן. ובוא נגיד ככה, מחזור ראשון, ממש לא מובן מאליו, זה הישג מדהים. אפשר רגע להגיד כזה בסקפטיות, טוב, זה מחזור ראשון של חסד, יש שם הרבה אנשים שמכירים אותך, כל מיני כאלה, כי במחזור ראשון אחד הדברים שגם אני מעודד לעשות לתלמידים שלי, זה להיעזר גם במעגלים הקרובים שכבר יש, ככל שיש, ושיתופי פעולה וכו'. אבל אז במחזור השני, זה כבר רצית להגדיל ליותר, נכון? ולאנשים שלא בהכרח מכירים אותך.
רציתי להגדיל ליותר, ובכלל אני נכנסתי לזה כי יש לי מהלך מאוד גדול ומאוד ברור, אין לי ספק בכלל שאפשר להגיע לכל דבר, המומחיות שלי זה תודה, ואז בעצם השאלה שלי זה רק איך אני מפענחת את זה ומה אני עושה את זה, ובעצם אפשר לספר שבאתי אליך למפגשי ייעוץ מאוד משמעותיים, של להבין איך לעשות את האסטרטגיה, שני מפגשים באמת יוצאים יוצאים מן הכלל ביכולת שלך להיות שם ולדייק דברים ולהיות מאוד מאוד ועדי ומאוד אמיתי ומאוד פשוט, וזו הזדמנות מאוד. אני רק אגיד בשביל ההקשר שבעצם קודם כל עשית את המהלך הזה, זאת אומרת בתוכנית מוצר דיגיטלי מוכר עשית וכבר מכרת את הקורס והכל, מכרת אותו בהצלחה, אחרי זה רצית עוד פגישות בשביל לעשות עוד מינוף של עוד לקחת את זה ממש בגדול. מה שרציתי זה לא על הוידאו, זה להבין את מהלך ההשקה, כי מאחר תראה, אני תופסת אותך כבר סמכה, מי שעשה ויודע אז הוא יודע, ובאמת היה מפגש מאוד מאוד טוב, גם מקצועית וגם בבן אדם שאתה. וזה כיף, זה כיף לעשות גדילות עם אנשים טובים. ואז מה היו התוצאות? אני רק אגיד אולי מילה על הקורס רגע, דורון, כי אני חושבת שפסחנו על זה מהר מדי. אני חושבת שאחד הדברים שלי היה מודל, זאת אומרת, כבר היה לי מודל, זאת אומרת, לא, אני לא ישבתי על הקורס שיעור, כי מה שקרה לי, ומאוד בהתחלה לא הבנתי עוד איך לפענח את זה, יש שם שיעורים, הקורס שלך זה הקורס הכי מקיף שאני מכירה לנושא הזה של וידאו, זאת אומרת, אנשים שואלים אותי, אני אומרת, תשמעו, אין משהו שאין שם, כאילו באמת יש שם את הכל, פשוט את הכל, אפשר למצוא שם את הכל, אין, לא השארת אבן שלא הפכת, ואז מה שאני עשיתי מבחינת הקורס זה בחרתי במה להשתמש, כי גם הזמן שלי היה מאוד מאוד קצר, וגם לא הייתי זקוקה להכל, וגם העומס בזמנים שאני רציתי לעבוד לא היה סיכוי, וזה גם היה לי מאוד טוב, כי כשהייתי צריכה משהו, אז פניתי ולמדתי איזה תוכנה, וכאילו כל הדברים האלה שנתנו את המעטפת היו מאוד מאוד משמעותיים, ואפילו הגיעה לי שיחת ייעוץ, ואפילו לא השתמשתי בשיחת ייעוץ מאחת הזה שלך, באמת לא היה צורך, אני שומרת את הזכות. מתועד פה בווידאו, זהו, אבוד לנו. נטע? אוקיי. בשמחה ענקית. יופי. אז באמת, אני חושבת שהיכולת הזאת של הקורס להיות כל כך מקיף, ובאמת, אני לא חושבת שיש שם משהו שאין שם. זה היה הכוונה שלנו, ואנחנו אגב מוסיפים כל הזמן, אפילו כשיש עוד איזשהו צ'ופצ'יק של משהו שמישהו זה, אז אנחנו משתדלים להוסיף כל וגם החיבור לאנשי מקצוע, וובינרים, אני רוצה להגיד משהו, שגם היה מאוד משמעותי, שאחד הדברים נניח זה באמת שחסכת לי המון, הקורס חסך לי המון זמן, כי אתה עשית את זה, אתה יודע, אתה מביא את הדברים בצורה כל כך הוגנת, מביא את האפשרויות, אני פרסמתי וובינר, אני חושבת שאני הראשונה שעשתה וובינר במחזור שלי, מאוד מהר עשיתי וובינר, כשבעצם פשוט הודעתי על תאריך לוובינר. קודם כל הודעתי על תאריך, ואז החלטתי על אחת התוכנות, ובערך, אני קצת מופרעת, אבל זה עובד, ובערך יום לפני גיליתי שלא הצלחתי להשתלט עליה לבד, חצי יום לפני. אני חושבת שעוד בצהריים של אותו יום או יום לפני, אני לא זוכרת, לדעתי זה עוד בצהריים של אותו יום, אז אחת מנשות המקצוע, רותי נוסבאום, הנהדרת, עשיתי את השעת הדרכה בטלפון, שהיא הדריכה אותי על הוובינר ועל התוכנה, ועליתי לאוויר ב8:30, עם וובינר ראשון, שאני מטפלת אותו לבד. לי מאוד חשובה עצמאות, וזה גם משהו שמאוד חשוב, שבאמת הקורס מאפשר את זה, ואיפה שבאמת רציתי השלמה, אז לקחתי הדרכה מרותי שהייתה נהדרת, ואני מתפעלת וובינרים, היום בערב יש לי פה שידור חי, הוובינרים נהיו כבר... גדול, איזה כיף, יפה. ואז במחזור השני באמת כמה היו? ואז במחזור השני עשיתי השקה מאוד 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 מהירה של 3 שבועות, שזה כלום להשקה, ואנחנו 21 נוסעים בטיסה, ועוד 10 צוות אוויר, 9 מנטורים יש לי, אנחנו 30 ומשהו איש 32 איש על הטיסה, יוצא מגדר הרגיל. זאת אומרת שזה לא רק לא הצטמצם, זה גדל למרות שזה כבר עובר לשלב של אנשים שלא מכירים אותך. נכון, אחוז מסוים, לפחות 50% מכירים אותי, כי עדיין הקהל שלי הוא קהל גדול,
אבל חלקם זה נחשפו שם פעם ראשונה, לפחות 50%, בערך 50% זה אנשים מפה לאוזן, שחבר המליץ, הם הגיעו לכנס שעשיתי, עשיתי כנסי צ'ק אין פיזיים, ואנשים פשוט נרשמו, כשאגב, רק כדי לסבר את האוזן, אם אנחנו בענייני כסף, גם כסף, אז העליתי בין המחזור הראשון, את המחזור הראשון, אני מדברת חופשי על כסף, כי בעיניי בכלל סודות זה בזבוז זמן, את המחזור הראשון מכרתי, באמת, זה חבל על הזמן, אנחנו הרי כולנו באנו לגדול אחד מהשני, אז יאללה, בואו פשוט נספר את הסיפורים רגיל. במחזור הראשון מכרתי את זה ב-2,200, זה היה מחיר חברי, ב-2,200 מחיר אחרון מזומן, המחזור הבא עלה ל-3,400, וכרטיסים, ונקנו ככה במקום בכנסים. בכנס אחד 9, בכנס אחד עוד, זה לא עשיתי וובינרים בכנס השני, רק שני כנסים ש... תודה אלוהים. ואז אני באמת עסוקה בלעשות את השליחות שלי ואת החלק שלי בחלק הכי טוב. וואו. אז בחישוב מהיר אנחנו מדברים פה על משהו שכבר מבחינת האם ההשקעה מחזירה את עצמה, אנחנו מדברים פה על הכנסות של 14,000 שקלים. החזיר, כן. החזיר קצת. אז אם אתם רוצים את זה במספרים, בסדר, אני קניתי את הקורס של דורון בשנייה ב-4,000 שקל, בסדר? השניים הראשונים... וגם מאז הוא עלה? השניים הראשונים חיסו את ההשקעה, ועל זה במחזור הראשון כבר היו עוד 15 שיכלתי לקנות עם הכסף שלהם בזוקות. וואו. הרבה בזוקות. אוקיי, בקיצור זה כיף, זה פשוט כיף. גדול, יפה, טוב, סחטן, איזה כיף. יש עוד משהו שלא אמרת שחשוב לך להגיד, איזה מסר ככה לאנשים שחושבים על התחום הזה, מוצרים אינטרנטיים, קורסים אינטרנטיים? שבעיקר כל מה שאתם חושבים, כל מה כשנוגעים וכשיודעים אז יש שם הרבה יותר, זה דבר אחד, וזה נכון תמיד וזה נכון גם פה. התמיכה והבלתי אמצעיות, המקצועיות והאנושיות של דורון ושל הצוות הם גורם מאוד מאוד משמעותי. העבודה העצמית והכוחות הפנימיים שלכם והתודעה שלכם הם תמיד המפתח והכי קריטי, אבל להיות חלק מקהילה שמדברת שפה ושיש לה הצלחות, זה טוב, וגם ללכת ללמוד ממי שעשה את זה בעצמו, זה מאוד מוצלח. וכן, ושתעזרו, והיה לי עוד משהו ממש מגניב להגיד, אבל שכחתי אותו, אז אולי אני זוכר. אז תהיה סיבה לחזור לשמוע עוד דברים. כן, אבל באמת שזה מאפשר כל כך הרבה יציאות. אני יודעת. והכי חשוב, תקפצו למים. כי כל רגע שעומדים על קצה המטוס, וחושבים אני אקפוץ או לא אקפוץ, מרחיק אותנו. זאת אומרת, קבעתי, זה מהתחום שלי, אבל קבעתי ובי, אני קודם כל קובעת, ואז אני עושה. המחויבות, ההנאה לפעולה, כאילו באמת, ויש לנו הרבה יותר כוחות והרבה יותר יכולות ממה שנדמה לנו. לגמרי, מסכים עם זה לגמרי, וגם זה קפיצות דרך האלה, תמיד זה משהו שדורש אומץ, גם לא כלכלית וגם כן כלכלית, אז זוכר שכל פעם שעשיתי קפיצות כאלה, זה היה גם אם, יאללה, אני שם פה גם את הכסף שלי בצורת האנרגיה שלי, כולל 100,000 שקלים ודברים כאלה, שכאילו שאף אחד לא מבטיח לי תוצאה בסוף, כן? אבל אני שם אותם קודם כל את ה-100, 150 אפילו 1,000 שקלים, ופה בסך הכל בתחום הזה, מה שיקף פה זה שאפשר לעשות את זה גם בלי כאלה השקעות מטורפות, ולקפוץ למים. יופי, אז תודה רבה ענקית על השיחה המרתקת הזאת. וכן. ויפעת קדם, לכו לעקוב אחרי האישה המדהימה הזאת. תודה רבה. אנחנו כאן. מעולה.